חבר הכנסת אוהד טל, איך אתה רואה את הקשר למה שקורה בעזה? אנחנו נסראללה לכאורה, כן? רק לכאורה, כי מבחינתו להשמיד את מדינת ישראל זה המטרה, זו המטרה, אבל לכאורה יצא להגנת עזה, ועכשיו כן. זה הולך לשנות את הקלפים. אז לצערי הרב, אני גם משר הביטחון שמעתי אמירות שאומרות, אנחנו חייבים להגיע לעסקה בדרום, כי זה הדבר היחיד שיאפשר לנו הסדרה והחזרת התושבים בצפון. אני חושב שראש הממשלה הציב כאן משוואה אחרת לחלוטין לכל הגישה הזו, גישה שאומרת ההפך. אנחנו חייבים לתת מכה חזקה בצפון. אני גם חושב שכל מה שראינו בעשרת הימים האחרונים בצפון נובע מהבדלי הגישות, גם בתוך המערכות הצבאיות שלנו, ביחס בין הצפון לבין הדרום. מחיזבאללה אנחנו היינו מורתעים, המערכות שלנו היו מורתעות, ולכן השקענו הרבה מאוד בלחדור אותה מודיעינית, הכנו הרבה מאוד מענים אל מול החזית הצפונית, בעוד שבדרום היינו בטוחים שאנחנו חזקים והם חלשים, והיינו באיזושהי יהירות, וזה התפוצץ לנו בפנים. אני חושב שכרגע מה שראינו, המשוואה החדשה שראש הממשלה הציב, מייצרת את הפותחת פתח להבין שגם בדרום, סינואר מבין, במידה והוא בכלל עדיין בחיים, אבל בינתיים שהוא בחיים הוא מבין שכבר אף אחד לא יבוא לחלץ אותו. זה יעזור לנו להביא את החטופים? ובהחלט, הדבר, ברגע שהוא מבין שיש לו עכשיו הרבה מאוד מה להפסיד ואין לו יותר הרבה מה להרוויח, אז היכולת להגיע גם לעסקה הופכת להיות הרבה יותר אפשרית. חבר הכנסת אוהד טל, חבר ועדת חוץ וביטחון הציונות הדתית, תודה שהיית איתנו.